ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. רעיון לפרשת תרומה. שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי. הערוץ הזה מדבר על השכלה, אינטליגנציה, פילוסופיה. יש לי שיחות עם אנשים סופר מעניינים. אם זאת פעם ראשונה שלכם בערוץ, בבקשה, כנסו, תראו מה אנחנו עושים, תהיו חלק מהקהילה. אתם רוצים להיות ממש חלק מהקהילה? כנסו לערוץ הטלגרם ותוכלו גם לדבר ולשאול שאלות. מי שרוצה לדעת ממה אני מתפרנס, אז יש לי ארבעה ספרים שכתבתי, והספר הזה, הצלחה בלימודים, יש לו קורס דיגיטלי מדהים. פרטים בהמשך. והיום אני רוצה לדבר על פרשת תרומה. <coughs> פרשת תרומה מכילה את המשפט האלמותי: ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. לכל הקהל החילוני שלי זה לא התבלבלתי, זאת אומרת, עשו לי מקדש ולא שכנתי בתוכו, אלא שכנתי בתוכם. הרעיון הזה של המקדש הוא לא מקום משכנו של אלוהים. ובהקשר הזה אני רוצה לדבר, אני חושב, על אחד ההוגים הגדולים של המאה ה-20, שבאמת הביא את הרעיון הזה לאקסטרים, וההוגה הזה נקרא אברהם ישעיהו השל. אברהם ישעיהו השל זה בן אדם שלא היה מוכר, כן, בציבוריות הישראלית הדתית, עד שהגיע דרור בונדי ועשה אותו, אבל, ובאמת הפך אותו להיות סלב, אבל אברהם ישעיהו השל היה אחד הרבנים החשובים בארצות הברית, הוא מוכר בארצות הברית יותר מהרב קוק למשל, כן? והוא היה אחד הרבנים המעניינים ביותר, כי הוא היה הרב של מרטין לותר קינג. לפני שמרטין לותר קינג נרצח, כן, כמה ימים אחרי זה הוא היה אמור לעשות ליל הסדר בבית של הרב השל. כש, כשסוזנה השל הגיעה לביקור, הגיע לביקור בבית הלבן אצל אובמה, <coughs> אז אובמה אמר לה, תקשיבי, יש לי את הספרים של אבא שלך, כן? כי אובמה ראה במרטין לותר קינג איזשהו מורה. מורה רוחני, ומרטין דותר קין גראה ברווה של מורה רוחני. כן, הוא דיבר נגד השחורים, נגד העבדות, נגד התייחסות אחרת לבני אדם. והוא כתב בברלין בשנות ה-20 עבודת דוקטורט מדהימה מאוד על הנביאים, כן, על, על החשיבות הגדולה של נביאים. והוא כתב ספר קצר שנקרא השבת, כן? זה, מי שמכיר, זה מאוד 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 ישן המהדורה הזאת. אבל בעצם בספר השבת הוא מדבר בדיוק על הרעיון הזה. הוא מדבר על זה שהשבת, יותר מכל דבר אחר, היא רעיון שבו אנחנו פוגשים את אלוהים לא במקום מסוים, אלא בזמן מסוים. <coughs> כן? הדתות הקדומות קידשו את המקום, ואז היה מקומות מסוימים שהם קדושים, ומקומות מסוימים שהם לא קדושים, ואז היית צריך ללכת למקום מסוים כדי להיפגש עם ה-divine, עם הטרנסצדנטי, עם אלוהים. אבל אצל היהדות זה לא ככה. למשל, המילה ירושלים, כן, לא מוזכרת בתורה. בוודאי שלא בהקשרים לזה, יש מלך ירושלם, אבל היא לא מוזכרת בתור המקום הכי קדוש, כן? הרבה פעמים אלוהים אומר, במקום אשר אבחר, במקום אשר אבחר, במקום אשר אבחר, כן? וזה באמת נכון, זה, זה הרבה פעמים. במשך הרבה מאוד שנים, המקום הזה לא היה סגור, זה היה בגלגל, ואחרי זה זה עבר לשילה, ולעבור לכל מיני מקומות שונים ומשונים. לעומת זאת, היהדות מנסה לעשות משהו אחר, לקדש את הזמן, לקחת רצף או הפסקה מתוך רצף החיים ולהגיד, אוקיי, זה משהו שהוא אחר. הדבר הראשון שמקודש בתורה על ידי אלוהים זה יום השישי. ויבוא החלו את יום השביעי ויקדש אותו, כן? זאת אומרת, אלוהים מקדש זמן. נקודה אחת. בכל הרצף הגדול הזה, כן? כמו שאומר אריסטו, הזמן הוא מקרה בתנועה, אבל יש משהו שהוא מעבר לזה, הזמן הוא באמת משהו מהותי. והתרבות המודרנית, ואני אקריא כמה דברים מתוך אשל, התרבות הטכנולוגית הביאה לידי מימוש את כיבוש המרחב על ידי האדם, הוא גם אומר ספייס, כן? זאת אומרת, אנחנו כובשים את החלל, כובשים את המרחב, כן? אבל לעיתים קרובות, גובה הצלחה זו מחיר יקר ומביאה לידי הקרבת יסוד אחר, מהותי לקיומנו, הקרבת יסוד הזמן. כן? בתרבות שלנו אדם משקיע זמן לשם השגת מרחב. זה הדבר. וזה באמת מה שהיהדות בעצם מנסה לבוא ולהגיד, ולהגיד, תקשיבו, המקום שיבחר אלוהים זה יכול להיות פה, זה יכול להיות שם. אבל הדבר המשמעותי באמת זה הזמן, הנקודה ברצף החיים שבו אתה נפגש עם אלוהים. אני קורא עוד כמה דברים רק כדי באמת... לגרום לאנשים לקרוא את הספר הזה. הפילוסופיה הפנתאיסטית היא דת המרחב, כן? הכל זה אלוהים. פנתאיסטי, כן? הכל אלוהים, כמו הפילוסופיה של שפינוזה באיזשהו מובן. הישות העליונה היא המרחב האינסופי. התכונות המאפיינות את אלוהים טבע, דאוס, סי ונטורה, אלוהים, כלומר הטבע, הם נפח והתפשטות ולא זמן. הזמן בעיני שפינוזה אינו אינה תכונה מקרית של התנועה, בדיוק כמו שאריסטו מדבר, כמו שהרמב״ם מצטט את אריסטו, במורה נבוכים, חלק א' פרק נ"ב, בדיוק עשינו את זה לאחרונה. ואופן, כן, אופרנדי, כן, מודוס, של המחשבה, שפינוזה שאף לפתח פילוסופיה מתבססת על הגיאומטריה, פילוסופיה שאיננה אלה תורת המרחב, כן? אז הגיאומטריה קשורה ב... מרחב, האריתמטיקה קשורה בזמן. ובהקשר הזה, היהדות היא דת הזמן, היא שואפת לקדש את הזמן. אדם הנוטה בעיקר <coughs> להשקיף על העולם מתוך זווית הראייה של המרחב, תופס את הזמן כבלתי משתנה, כשגרה חוזרת ונשנית. ועבור אדם כזה, כל השעות דומות וחסרות איחוד ודומות לקליפה ריקה מתוכן. לעומת תפיסה מסוג זה, המקרא חש ומדגיש את הייחוד של כל רגעי הזמן. אין שעה זהה לזולתה, כל שעה היא ייחודית, ורק היא מתרחשת בנקודה אחת מנקודות הזמן. שעה זאת היא בעלת ערך אינסופי, כי לעולם לא תהיה אחרת כמוה. זה היה עשו לי מקדש, לא שכנתי בתוכו, כן? זה לא משנה איפה אתה... הרעיון זה לא איפה פוגשים את אלוהים, אלא מתי פוגשים את אלוהים. היהדות תמורה את הדרך להשגת דבקות בקדושת הזמן, להשגת דבקות במרואות הזמן הרבועים קדושה. ולכן יש לנו את כל אורח החיים, כן? את כל השנה, כן? שנה יש לה שני משהו, שני משמעויות. שנה, משהו ששונה וחוזר, וגם דבר שמשתנה כל הזמן. זה אחד הדברים הכי זה. בראשית ההיסטוריה, הייתה רק קדושה אחת בעולם, הקדושה שבזמן. במעמד הר סיני, בטרם נאמרו עשרת הדיברות, הכריז אלוהים על קדושת האדם. זאת אומרת, אלוהים מקדש את הזמן, ואחרי זה מקדש את האדם, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. רק לאחר שהעם נכנע לפיתוי והשתחווה בפני דבר, משהו, תינג, עגל הזהב, ניתן הציווי להקים את המשכן, הקדושה שבמרחב. אז קודם כל יש את הקדושה שבזמן, אחרי זה הקדושה של האדם, ואחרון הקדושה במרחב. אז זמן התקדש על ידי אלוהים. המרחב על ידי משה. אז זה הרב אברהם ישעיהו ישל ספר קצר שנקרא השבת, תפיסה שונה לגמרי גם מהתפיסות האליליות של איפה אלוהים נמצא, אבל לא רק מהתפיסות האליליות, אלא גם מהתפיסות המודרניות, כן? שבו המרחב חשוב לנו הרבה יותר מהזמן. קודם כל, תודה רבה למי שהיה עד פה, ואני אגיד שאחד האנשים שהולכים להיות פה בעתיד הקרוב זה... פרופסור דניאל קנמן, אל תגידו את זה בתגובות, חתן פרס נובל, והבן אדם השני זה פרופסור ג'ודאה פרל, או יהודה פרל, הוא אבא של אותו עיתונאי פרל שנרצח בגלל שהוא היה יהודי, זה הולך להיות פה מעניין בקרוב. ביי ביי חברים, שבת שלום.